Aloha. Shalom, Philadelphia Shapiro. Eh, Isabella Khan. Oh, aloha, Moody. Nasaan? Nasaan, כאילו נסעה למכללה כבר עזבה? כן, ממש לפני רגע. חבל שלא יצא לך לראות את הנוסעת. אתה יודע, מאז שהייתם ילדים, היא ממש דלוקה עליך. אה, חבל שלא ידעתי. שכל הזמן את לא הראית סימן אבל יכול להיות שכן אך לא הייתי אז מוכן ואיך גם לא הבחנתי לא הייתי ערני למרות שכשחושבים על זה את רואית לי סימנים